שלום עליכם, עד עכשיו אנחנו שומעים את הקריאה הנפלאה לך כנוס את כל היהודים. מדוע מדגישה לנו התורה המגילה את העניין של לך כנוס את כל היהודים? הרי אנחנו מוצאים הרבה פעמים בגמרא שלא יורד גשם ואומרים שיתפללו, אבל הקריאה הזאת לך כנוס את כל היהודים, הקריאה הענקית הזאת מודגשת אצלנו במגילה. צריך לומר, טענתו, אומר הרב קוק, של אמן הרשע, ישנו עם אחד מפורסם ומפורד מכל העמים, היא לא טענה תלושה מהמציאות, זו טענה אמיתית, יש לה במה לאחז. גם היום אנחנו מוצאים כל מיני מנהגים, כל מיני עדות, כשהוא בא לאחשוורוש, הוא אומר לו, ישנו עם אחד מפוזר ומפוחד מכל העמים. הוא ידע מה הוא אמר. אסתר המלכה הבינה את הנקודה הזאת. היא הבינה שכדי לתקן את המצב של אמן, צריכה לבוא אחדות. בעצם, כאשר אנחנו שומעים איזה קריאה בעולם, טוענים טענה כנגדך, זה לא ראובן ולא שמעון טוען את הטענה הזאת. גם גוי שטוען את הטענה הזאת, זו טענה. הוא לא טוען את הטענה הזאת. הקדוש ברוך הוא שם את הטענה בפה שלו, ואז הוא טוען את הטענה. אלא מאי? לפעמים הטענה שבאה כלפי האדם, כלפי כלל ישראל, היא באה מתלמיד חכם גדול, מגדול הדור, לפעמים איזה מנהיג ישראלי אחר, לפעמים הטענה הזאת מגיעה מאת גוי שאינו אוהב אותך. אבל מכל מקום, הטענה היא טענה. וברגע שנשמעת הטענה, והטענה היא אמיתית, כמו שתמיד מצטט מורנו ורבינו הרב ליאור, קבל את הטענה ממי שאמרה, אם הטענה היא טענה אמיתית, אז צריך להתייחס לטענה האמיתית הזאת בכובד ראש. ולכן, הבינה כאן, אסתר, שצריכה לבוא כאן נקודה של לך כנוס את כל היהודים. מדוע הבינה את זה אסתר? אסתר ראתה לעניות דעתי את הנקודה שבעצם עם ישראל עדיין אינו שומר תורה מצוות כמו שצריך. הראיה, היא יצאו לגלות. נו, נחרב בית המקדש, השם ישמרנו. היא הבינה שהחיבור של עם ישראל לתורה הוא לא חיבור כזה חזק. ולכן היא הבינה שכשם שבמתן תורה כתוב ויחן שם ישראל כנגד ההר, כאיש אחד ובלב אחד, אם רוצים לחבר את עם ישראל לתורה ולעשות מעין קבלת תורה מחדש, כמו שכתוב הדור קיבלו בימי אחשוורוש, צריך מחדש לחבר את האחדות הזאת, מחדש לחבר את עם ישראל. ולכן נאמר, ויחן שם ישראל כנגד ההר, כאיש אחד ובלב אחד. לא נאמר כאיש אחד. היה מספיק שיהיה כתוב, ויחן שם ישראל כנגד ההר כאיש אחד. מה זה בלב אחד? לפעמים, החבר שלך נראה לך שהוא אוהב אותך, אבל הוא לא אוהב אותך באמת. לא נעים להגיד את האמת. על אהרון הכהן נאמר, ורעך ושמח בליבו. התורה הקדושה העידה לנו שהוא אוהב אותו. לא היה כתוב בעיתון, בתורה זה היה כתוב. לא שמחה חיצונית, לפעמים איזה שכן מקבל תפקיד, ואחד השכנים אמר לו, אני כל כך שמח שקיבלת את התפקיד הזה, והוא כל כך לא שמח, וכל כך מקנה בו. אבל על אהרון הכהן העידה התורה הקדושה, ורעך ושמח איפה? בלב, זו שמחה פנימית. ולכן אומרת לנו המגילה, אומרת אסתר, לך כנוס את כל היהודים. צריך שתהיה אחדות. ולכן בפורים יש מצווה להיות שמח. ממי שנכנס אדם מרבים לשמחה. בפורים השמחה מתגברת. טוב למשתה תמיד. תמיד צריך להיות בשמחה. דרך אגב, הרי מה פותח בשיביתי השם לנגדי תמיד, ומסיים את טוב למשתה תמיד. למה? כי כשיש שיביתי השם נגדי תמיד,
אז יש וטוב לב משתה תמיד. וכשיש טוב לב משתה תמיד, יש ושיביתי השם נגדי תמיד. שלאדם טוב הוא אוהב את השם, שאדם אוהב את השם טוב לו. הקנאה הזאת וחוסר אחדות נובעת שאין השם בקרבנו. כשאדם לא מחובר באמת להשם, אז יש שנאה. ולכן אסתר המלכה הבינה שטענתו של המן היא טענה אמיתית. הראיה, תראו מה קרה במשתה, איזה לא עלינו דברים עברו היהודים שבאו לשם. הבינה שהגלות נגרמה בגלל חטאים, והגלות גופה יכולה לגרום לעוד חטאים. ולכן אסתר רצה לקרב את עם ישראל מחדש, רצה שאחדות תהיה מחדש. היא רצה שדודה מרדכי הוא יהיה המנהיג, הוא דיין, הוא תלמיד חכם גדול. היא רצה להחזיר את התורה, היא רצה להחזיר את האחדות. היא הבינה שזה לא פתרון שהיא תלך עכשיו לחשברוש ותעשה מויפת. היא לא הייתה צריכה ללכת לחשברוש, היא לא פחדה ללכת לחשברוש. הסיבה שאסתר המלכה אמרה למרדכי בהתחלה לא כל כך, או שהיא הסתפקה, היא לא בגלל שהיא פחדה, לא בגלל שהיא לא האמינה בעצמה, אלא אמרה, אני אפתור את הבעיה עכשיו, מה יהיה הלאה? אסתר בחוכמתה, בחוכמת נשים בנתה יתרה, והבינה יתרה שהייתה בה, אסתר הבינה את הנקודה שצריכה לפתור את הבעיה מהשורש. ואיך פותרים את הבעיה מהשורש? זה ריבוי שמחה, ריבוי אחדות וריבוי תורה. שהקדוש ברוך הוא יזכנו, שנזכה בפורים לקבל את האורות הגדולים האלה, שלדור קיבלו בימי אחשוורוש, שנרבה שמחה, אהבה, אחווה ושלום ורעות. שיהיה פורים שמח לכולם. שיטת הסימנים, השיטה לזיכרון הש"ס, שמקנה סימן לכל נושא בדף והופכת את לימוד הגמרא לבלתי נשכח. להזמנת הספר הראשון של שיטת הסימנים, על סדר מועד ומסכת ברכות, התקשרו עוד היום, 050-204-4911.